בלגן מחר. נהנית? תודה רבה לאילנה, אתם מקסימות. תחליטי, או חמודות או מקסימות? מתוקות. היה לך כיף? זה נראה לי חשוב. היה לנו כיף. שבת הבאה אני בפתיחה. אילנה, מה קורה? כיף, מהמם. נהנית? מאוד. אילנה, תודה שהבאת אותי עד הלום. מה נראה לכם? מדברת? כל הכבוד להורים המלווים. תכף אנחנו נשאל את המאבטחים שלנו, איך היה? הורה מלווה, למה? האמת היא, מאוד היה קשה להבטיח אתכם. אתם אנשים מאוד קשים. בתוך המים בים היה שם דגים, פחדנו שהם בסופות. מערבים היו צריכים. מירי, מה את אומרת? היה לנו כיף. כן? איפה טניה? הנה. איפה עוד הפעם הגננת? מה היה לך הכי כיף? עוד פעם בטיול. הים. בים? עשית קרה עם המים המלוחים? פעם הראשונה? כן, אמרתי כן. עברת? יפה. ואת? קצת נראה עם הכובע הזה. אחרי יום כזה, כל רגע נעלמת. שינה טובה. טניה, לא שום דבר כל היום שתקה. טניה, ספרי לי. היה לנו כיף. כן? תודה רבה. כן. לאתי ואילנה. טוב. מסכימים כן. בסטורי. תורך. היה נהדר, היה ממש כיף. ואילנה תודה באהבה גדולה. יפה מאוד. דודה, מה קורה? לאחיות שלי המתוקות, תמיד תעשו את זה, זה כיף, זה מאחד, זה מגבש, מצוין. עברנו את הגיבוש? כן. טוב, אני רואה לי שאת תבואי לעבוד בגן גם. אין לך מניות בגן במקרה? הנה גילה ומירי, תקבלי אותה. כן, לא בעיה. הם הלכו לך... אסנת, אותך לא שאלנו ולא ראינו, מה קורה? היה כיף, נהניתי. בטוח, מה? כיף, היה מאוד כיף. חסר לך נרגילה וגז? מה חסר לך? חסר לי כלום בחסר, היה כיף. נרגילה וגד מקריית גת. אבל הכרתי אותם. כן. סופר וומן, מה קורה? אתה מצלמת או מפריטה? מפריטה? את מדבר? אני מחפשת, רגע. רותי. סיו. הקריינים. לא קראת לי את המקום. בואו. חצי, שנינו נדים. רותי, תודה רבה על הצילומים. עדיין לא קיבלת. וגם עכשיו. אין כמוך. בלי התיעוד שלך אף אחד לא היה מאמין שיש גן כזה. מישהי מחזיקה נייר פה? מה קורה? לא שומעים. בואי תשבי על הכיסא הזה, שהם כולם יראו אותך. בואי לפה, לא שומעים. איפה מיקרופון? איפה? אתי ואילנה יקרות, עכשיו מגיע הזמן הקדוש. תודה על הכוונה, על הארגון וההרשמה, על היחס הקרן והמשפחתי, על האוזן הקשבת לכל רגש, על הרף הגבוה בסולם היחס, על החום והאהבה, החוכמה שהביאה איתי ולקבץ אותם יחד, להגיע לגן ולגלות נחת. תודה מכל אלה. תאמיני לי, אני יודעת בדיוק מה קורה. זה בדיוק?
זה מנותק. אנחנו הבאים. תודה רבה. נראה לי רותי יום אחד להאשים אותה בריגול. נראה לי כל השתיים. כן, דבר יקירי. תהפכו את זה להרגל פעם בשנה. מה זה פעם בשנה? פעמיים בשנה. אני אגיד לך למה פעם בשנה, כי זה מספיק לנו לשנה שלמה. לא, מה שנתתם זה לכל השנה. מה? היה עוד שופר לקראת השנה. זה הבטחה. רותי, מה יש לך? מה?